חברים, אני רוצה לדבר רגע על נושא כלשהו, אוקיי? ועכשיו זה לא קשור לבובו וכל הדברים האלה. תכתבו לי דברים בתגובות, אני אענה לכולם, באמת, אני עונה לכולם, באמת. תכתבו לי והכל, אני אענה לכם. תכתבו נגיד, אפשר אוקיי, אפשר לייק או משהו. תכתבו, אני עונה לכולם. אתם יכולים אפילו עכשיו לכתוב ולבדוק. אני עונה לכולם. תבדקו, כן. אני אתן לכם את הזמן שלכם. תלחצו על הצד הזה, על הצד הזה, ויש לכם שם צ'אט. תכתבו, אני עונה בתוך שנייה. עכשיו אתם כותבים, אני עונה. עכשיו, כן. יאללה. כותבים. תכתבו. נו. יופי. תכתבו. אני נחכה. תודה. יאללה ביי. תכתבו. ביי.